שלום, שמי גלית אביב ואני מחנכת כיתות ו' במועצה אזורית מנשה. והיום אנחנו נלמד על ספר שופטים פרק ד', נושא השיעור זה דבורה וברק. אז מה נעשה היום? נלמד על האישה הראשונה, על דבורה, שבהיסטוריה האנושית של עם ישראל הצילה אותו. נעמוד על השאלה מי היה המושיע של העם הפעם, ומתוך הפרק נלמד מהן תכונות המנהיג ונערוך השוואה לכל גיבורי הסיפור. בואו נצפה ונזכר בהתנהלות ספר שופטים. יצאנו ממצרים, הלכנו במדבר, נכנסנו לארץ, ירשנו את נחלותינו. מה עכשיו? שבטי ישראל מתפזרים לנחלותיהם ומתיישבים בהן. יהושע נאסף אל אבותיו ולא מותיר אחריו יורש. לא נשאר אף אחד שיחזיק את התפזורת הזאת יחד. בני ישראל מתפנים לעשות לביתם. דואגים לחקלאות, לבקר ולצון, למשפחה ולצאצאים, ענייני סדר אזרחי, צדק ומשפט, כל אחד בנחלתו, לפי מנהגיו ולפי הישר שלו. ובהיעדר מלוכה, שאלה יפה, בהיעדר מישהו שמביט מלמעלה במקרו, בהיעדר עמוד שדרה חזק שמחזיק את הכל, מתחילים להופיע סדקים. והמבנה מתחיל להתכופף. כשאין שייכות לאומית, קל לשכוח מי אתה ומה הזהות המיוחדת שלך, וקל להיסחף ולסטות מדרך הישר. עם ישראל, שבט שבט, עושה הרע בעיני אדוני. אלוהים, שיבטיח שהכל יהיה בסדר, רק אם הכל יהיו בסדר, מעניש את בני ישראל החוטאים ומשעבד אותם לעמים אחרים. נגיד הכנענים. תחת שלטון זר, העם נמצא במצוקה ומבין שסתה מדרך הישר. אלוהים שומע ומקים שופט מקרב העם, עתניאל בן כנז, או אהוד בן גרה, או נגיד, דבורה הנביאה. לא, זה שופט במובן של מושיע, אף שדבורה הייתה גם שופטת מוערכת במחוזי. בקיצור, שופט הוא נציג ממונה מטעם אלוהים. דבורה זימנה את ברק בן אבינועם, ויחד הם הושיעו את העם מהכנענים. בשר צבא כנען, סיסרא, טיפלה יעל. והשקט חזר. וכך, עד הפעם הבאה. מעגל שחוזר על עצמו שוב ושוב ושוב. הזמן עובר והמצב לא משתפר. לא הרוחני ולא הביטחוני. בכל משבר, אלוהים מקים שופטים חדשים, וכמו כוכבים, הם זוהרים לרגע ואז נעלמים ברקיע. משופט לשופט, הזוהר הופך פחות מרשים, אולי כי השופטים שקמים פחות ראויים למנהיגות? משופטים מיוחסים, כמו השופט הראשון, עתניאל בן כנז, נידרדר לאוטסיידר כמו יפתח. משופטת צדק כמו דבורה, נידרדר לשמשון שהוא לא מנהיג אלא זאב בודד ומתבולל, שמעלתו הבולטת ביותר היא כוחו הפיזי. וכך, בין השופטים והשופטות לבין התנהגותו של העם, חוזר הספר ושואל, האם אפשר להיות עם בלא מלך? האם אפשר להיות עם סגולה בלי מנהיגות? אולי, אולי לא. את זה נדע בהמשך. אז מה להביא לשיעור היום? אנחנו נצטרך מחברת, כלי כתיבה וספר תנ"ך, כמובן. בנוסף, אני מבקשת שתדאגו שתהיה סביבכם אווירה נעימה ונוחה ללמידה. אז בואו נתחיל. באיור אנחנו רואים כריכה של עיתון. על כריכת העיתון יש שתי נשים. כתוב לנו דבורה ויעל. מי מהן תהיה זאת שתושיע את העם? איכן ברק שדיברנו עליו קודם. אז רגע לחשוב עם עצמכם ולחכות להמשך הפרק, האם יש מושיע אחד בסיפור, או אולי יש שיתוף פעולה של כמה מושיעים. הפרק נפתח בכך שישראל מוסיפה לעשות הרע בעיני אדוני, וזאת המחזוריות של ספר שופטים. אלוהים נותן את העם בידי מלך כנען, יבין, שמלך בחצור, ושר צבאו סיסרא. לסיסרא היה צי מרכבות מרשים, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה. והם משעבדים את בני ישראל עד כדי כך שבני ישראל זועקים לאדוני.
האם זוהי כל המחזוריות? לא, בואו נחכה ונראה מה יהיה בהמשך. אז דבורה היא נביאה ושופטת אמיתית, ומתואר לנו בפסוק ה' שיעלו אליה כל בני ישראל למשפט. אז אלוהים שלח לנו נביאה, אישה, מאוד מעניין. דבורה מזמנת אליה את ברק בן אבינועם ומעבירה אליו מסר. הלא ציווה אדוני אלוהי ישראל לך להילחם בסיסרא. כלומר, לא היא תצא לקרב, מי שיצא לקרב יהיה ברק בן אבינועם. תשובתו בפסוק ח' מלמדת אותנו שברק מוכן לקבל את התפקיד, אבל הוא רוצה שדבורה תהיה אימו. כמובן שדבורה תהיה אימו, והיא אכן גם מחזקת אותו בהמשך. אפס קילות תהיה תפארתך על הדרך אשר אתה הולך, כי ביד אישה ימכור אדוני את סיסרא. היא מרגיעה אותו ואומרת לו, אל תדאג, אתה תלך, אלוהים יהיה עמך, אבל בסופו של דבר, אישה היא זו שתהרוג את סיסרא. האם לדעתכם הייתה בתנ"ך עוד אישה לפני דבורה בתפקיד כל כך חשוב? נבין בהמשך. רגע של מחשבה. אני רוצה עכשיו שתחשבו לעצמכם מי המושיע של העם מול סיסרא. האם זה היה ברק? האם זו דבורה? אולי תהיה מישהי אחרת. יש לכם רמז בתמונה ששמנו בתחילת השיעור של כריכת העיתון. ועכשיו אני נותנת לכם 2 דקות למחשבה. אז בואו נתקדם ונראה אם נוכל לענות על השאלה. אז ברק שלנו מקשיב לדבורה. הוא מגייס את כל הלוחמים שלו לשטח שנקרא הר תבור, כמו שאתם רואים במפה. וכמו שאמרה לו דבורה, לא להתרגש, סיסרא יכנס גם את צבאו, את כל לוחמיו עם 900 מרכבות ברזל בנחל הקישון, כמו שאנחנו רואים מצד שמאל במפה. הקרב עצמו בפרק מתואר מאוד בקצרה. כמובן שאלוהים לצד ברק ולוחמיו ועוזר לתוצאה המתוארת. ובפסוק ט"ז אומרים לנו, ויפול כל מחנה סיסרא לפי חרב, לא נשאר עד אחד. כל 900 המרכבות של סיסרא הלכו, חוץ מאדם אחד, והוא סיסרא עצמו, שירד מעל המרכבה וינס ברגליו. סיסרא בורח ברגל. הוא אפילו לא מנסה לברוח עם המרכבה שלו, שזה יהיה הרבה יותר מהר. למה רק הוא נשאר מכל הצבא? מתוך 900 לוחמים. חשבו רגע וכתבו במחברת את דעתכם, למה זה ככה? הסיסרא שלנו בורח מהמערכה,
מאחר שהבין שכל הלוחמים שלו מתו. אין לו סיכוי לבדו מול בני ישראל וברק. הוא בורח ומוצא מקלט באוהל של יעל אשת חבר הקני. חבר הקני הם היו שבט שהיו קרובים למשה. והם היו מאוד מאוד אהובים בקרב בני ישראל, וגם הם אהבו את בני ישראל, ולכן הייתה עזרה הדדית ביניהם. יעל מקבלת אותו בזרועות פתוחות, מבטיחה לו שלא תגלה לו איכן הוא מתחבא לאף אחד, גם אם יבואו אליה מבני ישראל, ונותנת לו הרגשה טובה עד שסיסרה מצליח להירדם, הרי הוא ברח, הוא מאוד עייף מהקרב. ואז לוקחת יעל את יתד האוהל ותוקעת את היתד ברקתו וסיסרה מת. האם צפיתם שכך יהיה המוות שלו? והנה הרי אמרו לנו בתחילת הפרק שהמוות יהיה בידי אישה, והאישה הזאת יעל. אז בסוף הסיפור ברק רודף אחרי סיסרה, הרי הוא חייב לתפוס אותו, רק אז יוכרז הניצחון. הוא מגיע לאוהל של יעל, וכמו שאמרתי קודם, יעל אוהבת את בני ישראל, ולכן היא מראה לו את סיסרה המת עם היתד ברקתו. אלוהים עוזר לעמו לנצח את סיסרה וצבאו, וכך גם להביס את מלכו של סיסרה, יבין מלך חצור. ועוד רגע של מחשבה. אז מקודם חשבנו מי יכול להיות המושיע. אז מי לדעתכם באמת אחרי ששמעתם את כל הסיפור הוא המושיע? ברק? דבורה הנביאה והשופטת? יעל אשת חבר הקני? מי מביניהם מושיע את עם ישראל ממלך יבין וסיסרה שר צבאו? ועכשיו נצא לשתי דקות של מחשבה. אז בואו נסכם את הפרק. פרק ד' בספר שופטים מזמן לנו הצצה נדירה למעמד האישה בתנך. הרי לא ציפינו שתגיע אישה שתציל את עם ישראל. ופתאום גילינו שיש את דבורה הנביאה. דבורה הייתה אישה מאוד חזקה. היא הייתה שופטת, היא הייתה מחליטה, היא גייסה את הצבא. היא הייתה אישה באמת מיוחדת במינה. עד כה חשבנו שנשים לא יכולות להיות שופטות בימי התנ״ך. תמיד הם השפיעו על מנהיגים מהצד בתפקיד הנשים התומכות. והנה פה גילינו משהו חדש. העם חטא, המחזוריות התחילה, העם בכה לאלוהים. אלוהים בא לעזרתו ושלח את דבורה. דבורה שהייתה שופטת נביאה ומצביעה, גרמה לברק, שדי היסס בהתחלה, לצאת לקרב מול סיסרה,
ומלך יבין, ולא סתם מול צבא, מול צבא עם 900 מרכבות. היא גרמה לו להאמין שהוא יצליח, שאלוהים איתו. ואכן אלוהים היה שוב איתו, ועמד לטובת בני ישראל, והציל אותם. אבל את הסוף גם לא צפינו הפעם, שמי שלמעשה הרגה את שר הצבא, את סיסרא, הייתה יעל, היא בכלל לא הייתה מבני ישראל. היא הייתה שבט שהיה חבר של בני ישראל. היא הייתה בת חבר הקיני. וכך גילינו שביחד שלושתם, כל אחד בתפקידו הוא, תרם את יכולותיו, דבורה, את גדולותה, את היותה אישה נביאה ומצביעה, גייסה את ברק שהיה לוחם קרבי מיומן, ואת יעל שהייתה חברה של בני ישראל. שלושתם יחדיו הצליחו להביס את מלך יבין ואת סיסרא צר צבאו. ועכשיו נמשיך למשימה. ראינו פה שלושה מנהיגים, כל אחד מתאפיין בתכונות אחרות. אז מה הן תכונות שמאפיינות מנהיג? האם הן תמיד צריכות להיות אותן תכונות? או שכל אחד יכול לקחת את תכונותיו המיוחדות ולנצל אותם לצורך התפקיד? מה צריך מפקד במלחמה? ערכו עכשיו במחברת טבלה, כמו הטבלה המוצגת לכם, עם תכונות שאתם חושבים שמתאימות למנהיג, מאפיינות אותו. והשבו בין גיבורי הפרק, בין דבורה, ברק ויעל. לבסוף תחשבו האם באמת שלושתם יחד הושיעו, ושלושתם יחדיו איחדו את התכונות המיוחדות שלהם לכדי ההצלחה, או שמה אחד מהם בלט יותר מהשאר. לצורך כך הכנתי לכם טבלה לדוגמה, ותכונה אחת לדוגמה, אומץ. האם דבורה הייתה אמיצה? אכן היא הייתה אמיצה, להניג את העם, לקחת אחריות על כתפיה. האם ברק היה אמיץ? ברק היה אמיץ, הוא יצא לקרב, אבל רק אחרי שהוא ידע שדבורה ואלוהים איתו. ומה עם יעל? יעל הייתה אמיצה? אכן גם יעל הייתה אמיצה, מכיוון שהיא, בניגוד להרבה אנשים אחרים, עשתה את מה שצריך. היא הכריעה את הקרב סופית והרגה את סיסרא. ועכשיו יש לכם רבע שעה למלא את הטבלה בתכונות שונות של מנהיג ולסמן למי מתאימות. ובסוף תחליטו מי באמת הושיע את העם בפרק ד'.